חורף שלי ושל אימא, כתבה ריקה זקן. ברגעים של סערה, אימא ניגשת, שואלת מה קרה? אמרתי ברק, אמרתי ראיתי בשמיים אור חזק, האור נעלם מהר והגשם התעורר. יש סערה אימא, אני אומר, הרעה מחזק, עדיין מעדד. יש חיות של חורף, ואני כעת כמו חתולון, רוצה להתקפל קטן בתוך עצמי ולישון. אמא אומרת שהיא פרפר, ואני צוחק. מה זה שווה להיות חיה קטנה? אני אומר, אם הייתי חיה, הייתי נמר. אני עושה קול מפחיד, ואמא עושה כאילו היא נבעלת, ולרגע שנינו שוכחים מהגשם. אך הרע מחזק עדיין מעדד. ואמא מלטפת את ראשי. אמא קוראת לי ילד אמיץ, והיא אומרת, בסוף השערה נגמרת, העננים מתפזרים, והשמיים שוב תחלת. אמא אומרת, זה נכון, יש גשם וקר, אך בסוף הגשם נגמר, והשמש יוצאת לומר, בקרוב ועוד מעט יהיה אפשר שוב ללבוש קצר. והשמש באה והולכת ולא מחליטה, וענן עובר מסתיר אותה, ואחר כך היא שוב יוצאת, קורצת ואומרת, בסוף השערה נגמרת, העננים מתפזרים, והשמיים שוב תחלת. זה גם מה שאימא אומרת. ואני אומר, הרע מחזק עדיין מהדהד. אימא אומרת שגשם ושמש הם ערבוב מצוין, ואימא מגלה לי שרק ככה מגיעה קשת בענן, וקרני שמש באות לגלוש מעליה. אימא שלי מצחיקה, היא רוצה גם יחד עם קרני השמש לגלוש על הקשת. אימא אומרת, טיפות הגשם וקרני השמש אינן רבות, הן חברות, הן אוהבות. אני ואימא מציירים את הקשת בענן, ואני מצייר שם אותי ואת אימא בקטן, עץ שביל ושושן. ומדמיין אותי ואת אימא צועדים שם, ושוכח מהרעם. אבא יקר, כתבה ריקי זקן. אבא הבית, גשם דקיק בחלון יורד, ואתה אבא שמח. אמרתי, הבית בגשם הדקיק בחלון, ובו שיריתי את שיר אחי לבן. אתה אבא שמח, נספור חלזונות עד 100.
ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, בוא נתקרב אל החלון, כי התעורר אחי לזון. והראה את החיוך שלך, והביט באבא צוחק, והראה לך, איך אני יודע, לחבק. ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, אבט, הגשם דקיק, נביט בגשם, עד שיפסיק, והראה לך, איך אני יודע, להצחיק. הנה אני, גם אני חילזון, ואבא אומר שאני חילזון מתוק, ואבא מראה לי איך הוא יודע לצחוק. הגשם דקיק בחלון, ואני החילזון שכעת צריך לישון. אבא שלי יקר, לא נורא שקר, הלילה נהדר. ואבא מראה לי כוכב וירח, ואבא מראה לי שהוא אבא שמח, ואיך הוא יודע לנשק על המצח. הוא מבטיח לי מחר נספור חלזונות עד 101. חילזון ורוח. כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ואפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת, חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים, בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. ככה היכן ונשיקונת
על הלחי, נשיקונת טובה, ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת